אחרי שנרשם עליה פטנט בתורה, כבשת יעקב עושה עלייה מקנדה לישראל. הכל כדי לשמר את הזן הנדיר הזה. הובאו לארץ עשרות כבשים מיוחדות. עופר חלפון על הזן שיחדש ימיו כקדם, כאן בחווה חינוכית בגולן. אפשר לומר שאתם צופים ברגע היסטורי. 3,000 שנה אחרי שהגיעו לכאן עם יעקב אבינו מארם נהריים, 2,000 שנה מאז יצאו לגלות, נחתה היום בישראל הקבוצה הראשונה של כבשים מזן כבשת יעקב. זה מה בקרניים? יש כאלה ככה, יש כאלה ככה. כשיעקב ביקש שכר מחמיו הערמומי לבן, הוא רצה את הכבשים העקודים, הנקודים והתלויים. לבן הורה לבניו לסלק אותם מהשטח, וליעקב אמר כי אם יוולדו לכבשים הלבנים נטולי הכתמים כבשים מנוקדים, הם יהיו שלו, מתוך הנחה שדבר כזה לא יקרה, תחמן הלבן הזה. אלא שיעקב, רואה צאן משופשף, ידע איך לצאת מזה. מה עושה יעקב? לוקח מקלות, עושה בהם פצלות, כלומר מסיר חלקים מהמקלות. עכשיו המקלות הם כאילו מוכתמים, שם אותם, את המקלות הללו, בשיקתות המים. הצאן הבאות לשתות רואות את המקלות המוכתמים ויולדות. גנטיקה או השגחה אלוהית, הכבשים האלה הפכו לפטנט על שם יעקב אבינו, וכך ליוו את עם ישראל עד גלות בבל. מאז הם נדדו בעולם והגיעו עד צפון אמריקה. זוג יהודים מקנדה, ג'נה וגיל לוינסקי, החליטו שאת הכבשים של יעקב צריך להחזיר לארץ הקודש. The Jacob sheep are returning home to remind us of who we are as a Jewish people. They will be safeguarded in the Heritage Park in the country's north, so that future generations of Israelis can see a part of their ancient history come back to life. 119 כבשים מהזן הנכחד אמורות לעלות בימים הקרובים לישראל, והנה החלוצות מנוקדות עם 4 קרניים עייפות מהמסע הארוך. בזמן הטיסה הם מובלים עם המתקנים שלהם, עם כלי האחסון הכלובים, אל תוך המטוס, מקבלים מקומות אחסון עם לחץ אוויר מתאים, עם חמצן מתאים, וטסים כמו כל נוסע. מכאן יעברו לבידוד של כמה ימים לצורך בדיקות רפואיות, ואחר כך ישולבו בתוך חווה חינוכית שמטרתה לשמור ואף להרבות את הזן הנכחד, כדי שלדורות הבאים יישאר משהו מיעקב אבינו.